חברים שלי, איזה כיף שחזרתם אלינו. היום אנחנו נכין עוגת שוקולד מושלמת, עשירה בשוקולד טעים, עם ציפוי מעל, אוורירית בטירוף, שכל שבת תרצו להכין. אז ככה, יש לנו גם בעוגה הזו טריק שתכף תראו אותו ותגלו. יש לנו 3 ביצים, יש לנו כוס סוכר, חצי כוס שמן, 1.5 כוסות מים מהברז, חצי כוס שוקולית, רבע כוס קקאו. בקערה הזו ניפיתי את הקמח, 1.5 כוסות קמח ואבקת אפייה. שמים ביצים, כוס סוכר, את השמן, את הקקאו עכשיו, וזהו הטריק, חצי כוס שוקולית. בדרך כלל במתכונים בעוגות שוקולד לא אומרים לשים שוקולית, אתם לא מבינים איזה טעם זה נותן. שימו גם שוקולית וגם קקאו, ערבוב של שניהם יצא לכם עוגה מושלמת. אז עכשיו אני שמה חצי כוס שוקולית. עכשיו טורפים את הכל לפני ששמים את המים, ככה לתת לדברים. עכשיו לעיסה הסמיכה הזו אני מוסיפה את המים שלנו ולטרוף עד לעיסה חלקה. הוספתי כאן לא את כל המים אלא בהדרגה, אז עכשיו אני אמשיך ולהוסיף עוד קצת מים עד שזה יהיה לי ממש חלק. עכשיו אני שמתי את כל המים, טרפתי, ואתם רואים שהעיסה היא מבריקה בזכות הביצים וחלקה בעצם בזכות המים שהוספתי. אוקיי? ככה זה צריך להיראות. עכשיו אני אכניס את זה לתנור 180 מעלות לחצי שעה. כל פעם לבדוק, אם לפני חצי שעה זה כבר יבש, לשים קיסם. אם זה יבש אפשר להוציא, ואם זה רטוב אפילו יותר מחצי שעה, צריך כל הזמן לבדוק את זה. אחרי ששימנתי את התבנית, קצת בשמן, ועושים ככה שהכל, גם הדפנות וגם זה, הכל יהיה משומן, אני מכניסה את הבלילה שלי לקערה. את העיסה המהממת הזאת והטעימה הזאת אני הולכת להכניס לתנור 180 מעלות, חצי שעה, נתראה. אז ככה, זו העוגה המהממת שלנו שיצאה מהתנור, בגלל ששמתי שמן לפני בתבנית, אז תראו איך זה ממש יכול להתפרד אם אתם רוצים להוציא אותה. רואים? ממש זה לא דבוק כלום. עכשיו הכנתי רוטב מבעוד מועד שהוא בעצם מורכב ממרגרינה, 3/4 אריזה וקקאו וסוכר. על הגז נותנים לזה עד שהמרגרינה ממש מותכת, וזהו, בעצם מרחבים, מורידים מהגז, ואת זה אני הולכת לשפוך על העוגה שתהיה לנו מהממת, שתכסה את הסדקים האלה ותיכנס לתוך כל העוגה, וזהו, שלנו בתיאבון. תראו איזה מבריקה היא בזכות הרוטב, וכל כך מגרה שכל מי שתכינו לו אותה כל כך ישמח. תודה רבה שצפיתם בנו, ויהיו עוד סרטונים בהמשך בעזרת השם. ביי ביי, תהנו בתיאבון.